ראש הממשלה, גם אם תסוד איך חוזרים לשגרה אחרי שבועות כאלה. יש לנו מדינה אחת, היא יקרה וחשובה לכל אזרחי ישראל. יש בינינו גם ויכוח יסודי בעניין הרפורמה המשפטית, אבל אנחנו עושים מאמץ לפתור את הוויכוח הזה בהידברות. עכשיו, אני מאמין שברצון טוב של שני הצדדים, אני משוכנע שאפשר להשיג הסכמות, ואני נותן לכך גיבוי מלא. כנס הכנסת.